איפה התמונה הזו? לא יודע, נפגשתי עם אצלנו משחקי טניס. איפה? שיחקתי ביישוב, ודי פעם גם בירושלים. זה בירושלים? נפגשתי טניס בירושלים. וזו איפה? מאיר פארק. עכשיו, את הימנית, נכון? את הימנית בתמונה? כן, אבל אני מתוצאה. מתי התמונה? חופש הלאומית. זה במסגרת כללי הצניעות שאת מדברת איתי עליהם? כן, אתמול יאיר שרקי מפרסם בערוץ 2 הקלטות של רעיונות שנערכו לצעירות דתיות. הקלטות איתמר מעידות איך מתחקרים בצהל בנות דתיות שמבקשות לקבל פטור. בין היתר, זאת אומרת, שואלים אותה מה צמה את כל הצומות, הולכת בשבתות וחגים לבית כנסת, זאת אומרת, מבררים את העניין הדתי שלהם. אני שמעתי את ההקלטות, זה פשוט מדהים, זה בושה, זה חרפה, זה להיכנס לתוך הקישקה של האנשים, אבל מה שיותר מדהים אותי, שאתה צריך, יכול להיות, לא צריך להיות בת בשירות לאומי, או בת שרוצה, ששומרת מסורת, אלא פשוט לכי לעירוני א' בתל אביב, ולעוד כל מיני בתי ספר בתל אביב, ושם אף אחד לא ישאל אותך, אף אחד לא ידבר איתך, תקבלי את האחוזים, כן, ככה זה עובד. אני בדקתי אפטו, אז אני אומר לך, בעירוני א', בעירוני א', שיותר מ10% של חבר'ה שהשתמטו מלשרת בשירות בצה"ל, וככה בהמון בתי ספר בתל אביב. הלוואי שביישוב שלך היה. יאללה, ביישוב שלי, ביישוב שלי יסים מתגייסים ביישוב שלי. הישיבות שלנו הם מובילות את הגיוס. אני באמת, השאלה האמיתית, השאלה האמיתית, למה? קלאסי, אתה הפכת אייטם שמתעסק בזה, שלא עוזבים לנו את החצאית, שמבקשים את בנות, מראים להם תמונות מהאינסטגרם, שבו הכתף שלהם חשופה, נכנסים להם לחצאית, לאם אימא של החיים, לאייטם על ימין ושמאל. איך עשית את התמונה? זה אייטם על גברים ונשים, זה לא אייטם. זה תמונה שבהגינה, היא משחקת טניס, על התמונה הזו מאוד לא צנוע, איך היא מעיזה לשחק טניס, רואים לה את המרפק. יש לי שאלה, יש לי שאלה. תראו לנו מהחצאית כבר. הבעיה פה, החטא הקדמון זה בכלל הפטור הגורף הזה בעיניי, זה החטא הקדמון. אבל ברגע שיש פטור, ואנשים מעידים על עצמם... רק לערבים לתת הפטור הזה, אה? הערבים אמרו את הנדודים שלהם. ובאות חילוניות לגמרי, ומתחזות. אתם לא רוצים שיתפסו אותן? אני רוצה שיתפסו אותן. כן, אני רוצה. אני לא רוצה שקרניות ולא רוצה כלום. אוקיי, אז איך תתפוס אותן? מרמה מסוימת של חיתות בתחתונים, מרגיש לי לא נוח. אוקיי. והאמירות האלה, אבל ראיתי תמונה והיא אומרת, כן, אבל אני הייתי בבריכה, אני לא נכנסתי עם שטריים אל הבריכה. איפה הוא ראה את התמונה? כאן, איפה הוא ראה את התמונה? בואו, סליחה, בן אדם דתי שהולך לבריכה ומגיד תמונות של עצמו. יריב, יש לך בעיה? אני אומר שכשאתה למדת כל מה שלמדת על דתי מקריאת עיתון הארץ, יש לך בעיה. אז אני אספר לך, אני דתי ויש לי פייסבוק, מה אתה אומר על זה? רגע, בואו נשמע, רגע. בבריכה יש לי תמונות עם בגדי ים. ואין בעיה של צניעות, אני פוסק שאין בעיה של צניעות בתמונה של קלמן עם בגד ים. אני רוצה לשמוע את השיחה, רגע. חברים, יש עוד שיחה. ואז נדבר, תשים את השיחה הבאה. תשאו פנים רציניים. הרב עובדיה יוסף אמר, לא הולכים, אנחנו ספרדים. ספרדים הוא נסע. טוב, את יודעת אבל שיש חרדים במצב, אז למה הם כן הולכים? כן, אני יודעת, מה שכולם עושים אני צריכה לעשות. לא, למה הם הולכים? הם חרדים יותר ממך אפילו. לא הבנתי מה חרדית. תקשיב, אתה יודע מה זה מזכיר לי? כשהיה לפני שנה בערך את הוויכוח על האישור לזקנים בצבא, והחליטו להוציא את זה מהרב, כי הרב היה, אתה יודע, זה התחום שלו. היו באים אליו, החייל אומר לו, אני דתי, אני שומר, אמר לו, אתה לא שומר. אמרו לו, הרבנים אי אפשר לסמוך עליהם. השליש הפיקודי, שאחד, הוא לא מבין כלום בתחום, ושתיים, הוא לא רואה בכלל את החייל, כי הוא שליש פיקודי, הוא אלוף משנה. ואז ראינו בתפסים כל מיני הערות כאלה, לדעתי אתה יכול לדעתי גם ככה. מי אתה בכלל? הצבאית או מי שזה לא יהיה, ותגיד להם שזה בסדר, אבל זה שהצבא בודק אם באים באות חילוניות לעבוד עליו. עד איפה? עד איפה? מה אתה... לא יודע? אנחנו יכולים פעם סיפור על מישהו שזיפרים לה וואטסאפ, שכאילו היא עשתה וואטסאפ בשבת, היא הייתה בכלל בחוץ לארץ, לא היה להם את הוואטסאפ, הרי אי אפשר לחזור לאחורה, הבאתי את זה אז בגלץ, מה שגרם להרבה כעס עליי. אני אומר, יכול להיות שיש דרכים יותר טובות, אני לא בטוח שיש. הכללים אומרים שהצבא בודק שני דברים, והוא אמר את אשר כתמול בערב. כשרות ושבת. זה השמאל. זהו. מה זה השמאל? זה לא השמאל. זה השחילוניות.